I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left. קטן יפה שם. רק את הקומקום אני לוקחת. את זה כאילו. כן. איפה אנחנו? איזה מקום? במוזיאון טיפארק. טיפארק. I'm going back to Massachusetts.
year's house, yes, okay. ב-1885 בנו כאן משפחת ונדרבליט, שהסבא עשה את עונו בבניית אוניות קיטור ובניית מסילות רכבת בניו יורק אחר כך. בנו כאן בית מעץ לנכד של אותו סבא, לזוכת הקושי, שבנה פה בית. הוא אשתו ושבעת ילדיו יכול לגור פה בבית. Just a dream. That was just a dream.